אהלן, אהלן ג'מעה. אתם יודעים, יש בן אדם אחד במדינה שכל היום, ומאיפה הוא מציית, ומאיפה הוא מתרוטר, בטוויטר ובזה, מאירופה, מאוסטרליה, מיפן, הוא גילה שהמחיר של החומוס יותר זול. כן, יאיר לפיד, עליו אני מדבר. הבן אדם הזה שהוא נמצא בלי מוח, אתה יודע, אני יודע מה? מוח של נעל. תסתכלו, הנה הוא. הנה הבן אדם. אתם רואים? הבן אדם, עשו לו CT, אוקיי? עכשיו תראו, למה עשו לו CT? לפני שבוע, הוא ירד למדרגות של הכנסת, ומרוב שהוא נמוך, הוא קיבל מכות בתחת. ואז הוא פספס מדרגה אחת ונפל על הראש. ישר משמר הכנסת לקח אותו לבית חולים לעשות לו צילום ראש. כולם בחוץ מודאגים, עומדים בחוץ מחוץ לחדר הצילומים. אחרי זה חצי שעה של צילומים, הוא יוצא ככה מבסוד, מחייך את החיוך המקסים שלו. אומרים לו, נו יאיר, מה קרה? אומר להם, תשמעו, הרופאים האלה זה משהו. נו, מה אמרו? הם אומרים לי דבר כזה, שאם היה לי מוח, היה לי זעזוע מוח. אתם מבינים? זה הבן אדם. בן אדם נעל, פשוט דפוק ממדרגה ראשונה. פשוט דפוק. לא יודע, לא, אני כבר לא יודע מה להגיד עליו, לא יודע, לא יודע מה להגיד עליו, לא יודע. פה הוא אומר שביבי לא יסתדר עם האמריקאים. לא תסתדר עם האמריקאים, מר נתניהו. אוקיי? ותראו מה קרה. הכרה בחוקיות בהתיישבות היהודית ביהודה ושומרון לפני יום. הכרה בריבונות ישראל בגולן לפני 3 שבועות, חודש. הכרה בירושלים כבירת ישראל איך שהוא נכנס להיות נשיא המדינה. העברת שגרירות ארצות הברית במאי. חניקת איראן על ידי סנקציות כלכליות. סגירת ארגון הפליטים הפלסטיני אונרה. העברת חוק איסור חרם על ישראל בשטחי ארצות הברית. כל אלה, ומה אומר האידיוט הזה? ש... בואו נשמיע לכם עוד פעם, בואו שוב את שמועם אומר. רגע. עם האמריקאים. לא תסתדר עם האמריקאים. אמריקאים לא עובדים ככה. אני יודע שאתה חושב שרק אתה מכיר את אמריקאים. אחד וטומטם באלוהים.